אז מה מצב אנשים כאן נועד ותפתף, תגיד היי. היי, והיום מנטר בערוץ חדש, הערוץ שלי, עם תמיר. כן, אז הערוץ בדקריפשן, תנו סאב ולייק. ואל תאשימו אותי, אם אתם רואים את הסרטון ואז דני מוחק אותו, כי זה דני. אז יאללה ביי, תגיד ביי. תגיד ביי סתם. יאללה ביי. בוא, ברדי תגיד ביי. ביי סתם. אתה יודע שהיא בת 10? כן. לא, אתה יודע שברדלי זה בן והוא. זה בעת, זה בעת. זה בן, אתה יודע שזה זה ששיחק בגוד דאק צ'רלי? עזוב, אני אסביר לך אחר כך. אז יאללה ביי.